לא מחליטה עליי. את לא מחליטה עליי. אתם לא מחליטים עליי. את לא מחליטה עליי. את לא מחליטה עליי. אתם לא מחליטים עליי. רק אני מחליט עליי. אמא, הילד שלך אוהב שוש, אז אל תחליטי עליו. רק אני מחליט עליי. את לא מחליטה עליי. את לא מחליטה עליי. את לא מחליטה עליי. לא, זה לא כדאי. לא, זה לא כדאי. את לא מחליטה עליי. לא, זה לא כדאי. לא, זה לא כדאי. את לא תחליטי עליי. לא, אתה לא תחליט עליי. גיטי. אתה לא מחליט עליי. אם אומרים להורים, אתם לא מחליטים עליי, והתעצבנו, אז מה? אתה אומר לך שלא מחליט עליי. אתה אומר לי שמשפט אמא, את לא מחליטה עליי. זה ההורים שגם מתעצבנים וגם מתחילים לחפש את המייל ושולחים תלונה. בעיקר הילדים לא באמת ישנים אחד שמונה, לא? שילמדו להתמודד עם הילדים שלהם. אני מחליט עליי. טרנסוליות, לא להיות לבד, לא רוצה להיות תלוי בשום דבר, רק אני מחליט עליי. תגידו לי מהצבא.